באותו יום ממש אנחנו היינו בקיבוץ והתארגנו ללכת לבית הכנסת להקפות, ובעלי נכנס ככה עם רובה וישר אמר לי יום כיפור. ואז הוא התחיל להסביר לי שזה יותר בדרום ובגזרה הזאת, ואמרתי וואו, כאילו זה כל התסריטי אימים שהכינו אותנו, זה מה שקורה עכשיו. שוהם יעקב ויקרה, תצפיתנית לשעבר מקיבוץ אשדות יעקב, שבמקור שלך את מעוטף עזה. כן. מכירה את המקום טוב מאוד, כי גם את היית תצפיתנית בדיוק שם, בעוטף. את יכולה לחזור איתנו לאותה שבת, 7/11. מה התחושות שלך היו? איך את הגבת שפתאום הכל התחיל? שקלטת שהכל היה מהמקום של התצפיתניות? מה את חשבת? זה יכול לקרות, זה לא יכול לקרות. בואי תחזיר אותנו לתקופה היא. ליום הוא. אז באמת, באותו יום ממש אנחנו היינו בקיבוץ והתארגנו ללכת לבית הכנסת להקפות, ובעלי נכנס ככה עם רובה וישר אמר לי יום כיפור. ואז הוא התחיל להסביר לי שזה יותר בדרום ובגזרה הזאת, ואמרתי וואו, כאילו זה כל התסריטי אימים שהכינו אותנו, זה מה שקורה עכשיו. אני מבינה שבעצם שבעליך לוחם, נכון? אם הוא הגיע ישר עם רובה ו... כן, אז בעצם בקיבוץ הוא בכיתת כוננות, אז ישר הקפיצו אותו לכיתת כוננות מבית הכנסת, ואחרי זה הוא ישר לקח את הטלפון והוא קיבל צו 8, ישר הוא קפץ לדרום. והוא לוחם בעצם ביחידה שם, שהם על החוף, שהייתה צריכה למנוע חדירת מחבלים, אז ישר הוא הגיע לכל האקשן. אתם ממש על גבול ירדן, נכון? כן. כלומר, חששתם אולי שיהיה איזה משהו משם, או שהייתם... זהו, באמת שלא ידענו. יום כיפור זה המלחמה כוללת. כשהוא אמר לי את זה, אז באמת, הוא כל הזמן חשש שיהיה גם חדירה, לא ידענו כלום. ויש שם, כן, יש שם כל מיני איומים שאנחנו לא ממש יודעים מהם, אבל כן, כל הזמן הם מדווחים לנו על ירי הרתעתי ואימונים של הצבא הירדני, דברים שלא היו בעבר. אז בעלי, וואו. כאילו, באמת לא ידע מה זה, בגלל זה הוא גם אמר לנו, ישר להינהל בבתים, כן. בעלך גויס, את לא יודעת מה קורה, בלי פלאפון, שבת, כן. קודש. את רוקדת עם הילדים בבית, וכולך בדילמת מה קורה, מה זה, שמעת יום כיפור, בעלך אומר יום כיפור, כן. אנחנו כבר לא לידך, את לא יודעת מה קורה, עכשיו את על גבול ירדן, כן. יש חששות, את מנסה לרקוד עם הילדים, מה, יום שלם רקעת עם הילדים? לא, אז באמת זה היה שוק ראשוני שכאילו אחרי זה רק לנסות, כאילו ברוך השם שהיה לי את הילדים, זה רק לנסות להסיק אותם, וזה כבר מילא את כל כל הזמן הזה, ואחרי זה בעצם יצאתי איתם כבר אחרי צהריים, שהבנו שזה לא באזור שלנו, זה קיבוץ לא דתי, אז ככה הבנו מידיעות כל מיני. אז יצאנו לכיוון הבית כנסת, היה אחרי צהריים עשו את ההקפות בבית כנסת, ויצאתי איתם לשם, ובמוצאי שבת ישר הדלקתי את הטלפון, אמרתי, אני אנסה, לא ידעתי אם בעלי יענה. הוא ענה, הוא אמר שהכל בסדר, וככה... כאילו, לא דיברנו יותר מדי, לא ידעתי מה קורה וזה, רק אחרי זה התעדכנתי. שבעצם מאז עד עכשיו הוא מגויס? את לבד עם הילדים בבית? עכשיו ספציפית הוא איתם בבית, אבל כן. כן, אבל באופן כללי הוא מגויס. אבל באופן כללי הוא... כן, וואו, זו תקופה מאוד ארוכה. כן, ברוך השם. בתור תצפיתנית לשעבר, את מכירה בדיוק את התפקיד הזה. משהו שכל הזמן דיברו איתכם על זה, שיכול לקרות, חדירת מחבלים. דמיינת אי פעם שיכול לקרות סיטואציה כזאת בסדר גודל כזה? את האמת שכן דמיינו, אני באופן אישי דמיינתי סיטואציה כזאת. היו לנו התראות על חדירת מחבלים עם אופנועים וכל מיני תרחישים כאלה. למיניהם גם אחרי צוק איתן ברור שהייתה איום המנהרות, וההורים שלי עוד, היו גרים שם באזור בתקופה הזאת. הם גרו בנתיב העשרה. ותמיד היה את האיום הזה, תמיד חשבנו על זה, תמיד זה היה... כן, חשבתי, אבל לא בסדר גודל כזה. לא חשבנו שזה יגיע בסדר גודל כזה. אז... ומה את עונה לעצמך? שאת אומרת, רגע, אבל זה לא הגיוני, אני יודעת מה זה תצפיתנית. כן. ישר עולה על הדברים, איך זה הגיוני שלא הייתה...
אז באמת, אני אמרתי לעצמי שכנראה הפילו את התצפיות, כנראה ש... כאילו, כנראה שהיה משהו הרבה יותר גדול ממה שאנחנו חושבים. כאילו, שזה לא הגיוני שזה מה שקרה שם, כאילו, שלא היה התראה ראשונית. וכן, עכשיו גם מגלים שכן תריעו, כאילו, באותם רגעים ממש, היה התראה וכבר זה היה כאילו מאוחר מדי לצערנו. איך את הרגשת עם זה ששמעת שזה היה מאוחר מדי, או שלא הקשיבו להם, כי הם התריעו גם הרבה קודם. היו ממצאים, בוא נגיד את זה ככה, והתריעו, פשוט לא העבירו את זה הלאה, או לא עשו עם זה משהו, אולי חשבו שהם... אז קודם כל, אני חושבת שבאמת התפקיד של התצפיתניות הוא באמת כמו לאסוף פאזל מסוים. הן אוספות מודיעין ומידע על הצד השני, ובסוף מי שמחבר את זה, זה לאו דווקא הם. אז בדרגתם, ברמתן, אני חושבת שהם עשו את התפקיד הכי טוב שהם יכלו. ואני חושבת שהם פעלו במסירות נפש ממש, כאילו. זה לא מובן מאליו. ברמה גבוהה מהן, הם לא עשו את הפאזל, לא חיברו את הפאזל כמו שצריך. כנראה שזה מה שהיה. אני לא יודעת להגיד, זה לא ברמתי, ואני לקחתי את זה רק לכיוון הרוחני. ואיך אני יכולה... כן, אז... איפה המקום שלך במעניין הזה? אז באמת, אני חשבתי איך, קודם כל, איך זה יכול להיות שחדרו אלינו, וכאילו, זה אומר שנתנו מקום שיחדרו אלינו, שאנחנו צריכים לעשות עבודה עם עצמנו, מה אנחנו צריכים לחזק, איפה אנחנו צריכים לחזק את הגדרות בתוכנו, את הגבולות שלנו, את הגבולות הרוחניים. וגם ממקום של כאילו, איך אנחנו צריכים לחזק אחד את השני, את האחדות של העם, שנתנו לסדק הזה לגדול עד כדי כך, שנתנו לאנשים אחרים להיכנס אלינו. הרבי מלובביץ' דיבר ונתן לנו הדרכה, ונתן לנו את כל הכלים להתמודד עם מצבים כאלה. בין אם הוא דיבר במלחמת המפרץ, מלחמת יום כיפור, מלחמת ששת הימים, הרבי כל הזמן חזר ואמר שאם היו חזקים בביטחון, לא היה קורה את כל הדברים האלה. זה סימן שאנחנו צריכים לחזק את הביטחון. זה כל הזמן, זה צריך להיות נגדנו. באמת, זה מה שהתחזק אצלי, הנקודה הזאת של החיזוק, ביטחון ואמונה, ואני גם עובדת על זה עכשיו בערבי נשים, וכל הזמן אני מחזקת את הסביבה שלי במקום הזה. יש איזושהי הרגשה כרגע כללית, אני חושבת שככה התצפיתניות מרגישות שלא מספיק מעריכות אותם, או לא מספיק מתייחסים, כן, בתור המפקדים שלהם. לאמירות שלהם, למי שהם היו, אולי קצת האשמה מסוימת, חלילה וחס, כן, לא שאנשים מאשימים אותם, אבל אולי זאת שום תחושה כזו. האם גם את, שהיית תצפיתנית, גם את הרגשת תחושות האלה? קודם כל, כן, אני יכולה להגיד שהרגשנו תמיד שהמקצוע הזה, התפקיד הזה לא מספיק מוערך. כן, כן, הרגשת את זה? כן, היה את המקום הזה של כאילו זה תפקיד בלי מיונים, זה תפקיד שזה. גם אני כשהגעתי לתפקיד הזה, לאו דווקא שרציתי להיות בו. אבל כשהבנתי, באמת אחרי כמה זמן, שהבנתי את החשיבות שלו, והבנתי מה התפקיד הזה אומר, ואני חושבת שכולם צריכים להבין מה התפקיד הזה, כאילו, מה התפקיד שלהן בשטח, שאין ממש העיניים. התצפיתניות הן העיניים של הכוח. נכון שהכוח בשטח מקבל את ההחלטות וזה, אבל התצפיתניות, בעיקר לפני המלחמה גם, שהכוחות לא בשטח עצמו ולא רואים את השטח, הן רואות למקומות, לנקודות אורפה, למקומות שהחיילים לא רואים, והן מכוונות, והן עושות את התיווך הזה בין הכוחות לשטח. וגם דבר נוסף, שלקחו להם את הנשקים, שזה באמת, זה עוד קרה בתקופתי. שלפני שנים, כן, אני הייתי מפקדת אז, אז כן היה לי נשק, אבל זה שהשאירו את החיילות עצמם בלי נשק, זה באמת... כי זה בעצם לקח להם את היכולת להתגונן, ממש, להתגונן, להגיב, לפעול בשטח. הם לא רק העיניים, גם יש להם את היכולות הרי להגן על עצמם. תצפיתנית, מה היא בעצם עושה ואיפה היא נמצאת? נמצאת מתחת לאדמה, נמצאת בגובה, כאילו בואי תני להם איזושהי סקירה כזה על התפקיד עצמו. אוקיי, אז תצפיתנית בעצם יושבת בחמל ש... לאו דווקא שהוא המקום הכי מוגן, כאילו, יש אולי מקומות שהוא יותר מוגן, יש מקומות שפחות.
והיא יושבת, כן, על מסך, בעצם היא רואה מסך, והיא זאת שבעצם סורקת את כל הגדר, היא סריקה של תצפית. אז מתוך התחושות שעלו, ריחמת עליהם מאוד, ורצית כן. לעזור להם להרגיש ככה חלק מה, מה שנקרא, ואז מה חשבתי עם באמת עצמך? באמת רציתי להעביר להם את התחושה שכל... אתם לא כולנו, לבד. אתם לא לבד, גם יש אנשים שאכפת להם מכם, וגם אם זה התצפיתניות מהעבר, שכולם יש להם רצון ונכונות לעזור ולסייע במה שאפשר. וגם, כמובן, כל עם ישראל שכן מאחוריכן, וכן שומע אתכן, וכן רואה אתכן, ויודע שאתם בחזית, ואתם רואות ועושות את העבודה שלכם נאמנה. אתם לא שקופות, מה שנקרא. אני באמת יצרנו ביחד עם הרב קוטי מיידובניק, בית חב"ד תפן, שעוסק בעניין הזה של חיזוק רוחני וחיזוק הביטחון. אז פניתי אליו ביוזמה שאני רוצה לחזק את אותה אוכלוסייה של התצפיתניות, וחשבנו על איך אפשר להרכיב ערכה נשית כזאת, שיותר פונה לקהל הנשי של התצפיתניות, שמורכבת מכמה דברים, שבעיקר פמות, שזה יותר מצווה של האישה, וטניה ותהילים, וכל מה שבאמת יכול לסייע להם רוחנית, וגם איזה משהו מתוק שיעזור להם גשמית ככה להתמודד. אז באמת יוזמה ממש מבורכת. אנחנו באמת, זה התחושה שאנחנו רוצים להעביר להם. שאנחנו מאחוריהן. מדהים. פה אני חייבת להגיד לך ישר כוח גדול, זה מאוד מאוד חשוב. אני חייבת להגיד לך שהרב קוטי מיידובניק לא מפסיק לפעול לרגע אחד. כן, לגמרי, ממש. פועל בצפון, ואצלי יש בבית גם חפק של מלא ציציות ותפילין ועניינים ותליטות ומה לא. זה ממש מיד בשבוע, שבועיים הראשונים כבר של המלחמה, זה כבר... הבית שלו ממש נהפך להיות חפק, ומגיעים מלא מלא קצינים ומלא מפקדים ומלא אמאות של חיילים ומלא כל מיני חיילים ומסתובבים וזה. עכשיו, ברוך השם, יש לנו מלא מלא, הוא הביא לי, כן? מה זה, הכל ממנו, מהתרומות שהוא מקבל. אבל מלא, מלא תפילין ומלא תליטות, לפחות איזה 1,000 שיש אצלי בבית, וכל פעם מפקדים מתקשרים ובאים לקחת, וזה פשוט מדהים, כי עכשיו הוא מחלק תפילין רק למי שלוקח על עצמו הנחת תפילין, כל החיים. כלומר, לא רק עכשיו בתקופה של המלחמה. וואו. וזה מדהים לראות ההתעוררות תשובה של כל כך הרבה חיילים שמגיעים אליהם, מספרים לכל מיני סיפורים ו... לב ישראל אירו, מה שנקרא ממש. וואי, זה לא יומן, ואת רואה את זה, ואת אומרת, כן, ואני לוקחת את עצמי, ואני שמח מההחלטה הזאת, וכן, כל החיים, אז אתה אומרת, לא רק את זה במלחמה. זה פשוט מדהים, וזה מרגש, וזה מחזק אותך. לגמרי. ביוזמה הזאת אנחנו רוצים להעלות את התצפיתניות לדרגה אחרת, דרגה רוחנית, שהם מבינים שיש מי ששומר עליהם, שזה הקדוש ברוך הוא, ושיש מי ששומר עליהם. זה לא, הן לא מופקרות, אנחנו איתם, והשם בוודאי שאיתם. אז באמת, שיהיה גאולה לכל עם ישראל, בעזרת השם. אמן, אמן ואמן. ובכלל, אני רק חייבת להזכיר את זה, ש... את שליחת חב"ד בקיבוץ אשדות יעקב, נכון? כן, כן. שגדלת שם, זאת אומרת לא, גדלת בעוטף עזה, עברתם לשם, ואז חזרת בתשובה וחזרתם לשם בתור שליחות. כן, אז באמת אני רוצה להגיד שבאמת הרבי אמר כבר שכל יהודי הוא שליח, וכל יהודי הוא שליח בסביבתו. ואם שואלים מה אפשר לעשות ואיך אפשר לסייע במלחמה הזאת, כל אחד יסתכל על הסביבה שלו ויראה שיש מלא מה לעשות. הוא יכול לעשות רוחנית וגשמית, ואיך אפשר אפילו לחייך לשכנה, אפילו לשאול את השכנה שהבעל מגויס במה אפשר לעזור לה, אם אפשר לשמור לילדים, אפשר, בכל דבר אפשר לסייע ולעזור. כל אחד שיסתכל על הסביבה שלו ויעשה. מה יהיה? כשאנשים שואלים מה יהיה, אז באמת יהיה טוב, אבל צריך לפעול כדי שיהיה טוב. וואו, אמן, זה כל כך כל חשוב. אז הנקודה הראשונה אמרת, זה הנקודה של האחדות, והדבר השני, שזה בעצם הראשון שאמרת, זה כל אחד ימצא את הכישרון שלו ויפעל, פשוט יפעל, ויראה במה הוא יכול לעזור. כן. הקדוש ברוך הוא לא סתם הביא את הבן אדם הזה לאותה סביבה, אלא דווקא שם הוא צריך לפעול, שיפקח את העיניים ויפעל שוב, רוחנית, גשמית, לא משנה, זו ההחלטה שלו. כן, אז יש אמרה מפורסמת של הבעל שם טוב, שהוא אומר שיכולה הנשמה יהודית לרדת לעולם הזה ל-70 שנה, 80 שנה, כדי לפעול טובה אחת ברוחניות ליהודי, ובפרט בגשמיות. אז באמת, לכל אחד מאיתנו יש במה לסייע בעניין הזה. אמן ואמן. תודה רבה, שום יקרה. תודה לך, מורן. שר כוח גדול, תמשיכי לפעול ולעשות.
ובעזרת השם שזה יעזור ויעורר גם את כל עם ישראל לפעול ולעשות, ולהישאר באחדות, ולהפסיק עם האחדות, לפעול בעניין גם של האחדות, בעזרת השם. אמן, תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה.